אני צועק להם, שמאל פנוי, הם צועקים לי שמאל פנוי, אני נכנס לתוך התחנה אחרי שביצענו מכת אש, ואני מתחיל לסרוק את הצד השמאלי של התחנה, כדי שלא נקבל כדור בגב. מסיים לסרוק את השמאלי, מסמן להם, אני, אלרועי וסגב, מתחילים לנוע ימינה, לסרוק את הצד הימני. לפני שאני סורק את הצד הימני, אני שומע את קולות המחבלים. עכשיו, אני שומע אותם כמו שאתה שומע אותי, אני מבין שהם 4 מדרגות מעליי, אני מבין שהם ממש צמודים אליי. אני מסמן עם היד ככה, עלו, ואנחנו מתחילים תנועה למעלה. אני מוביל, סגב ואלרועי צמודים אליי, ואנחנו בתוך גרם המדרגות. אני מגיע למדרגה האחרונה, לפני שאני שובר ימינה, משהו מסב את תשומת ליבי למטה. אני מסיט את המבט למטה, היה שם הרעש. אני מסיט את המבט למטה, הרעש נפסק. אני שומע עדיין את המחבלים מעליי. בזמן הזה, אלרועי, קצין הצעיר האמיץ, מתכופף לכיוון הרגליים שלי ומציץ, פותח פינה למדרגות. ברגע שהוא מציץ, הוא חוטף כדור בכתף ונופל מיד על הרצפה, מתגלגל אחורה. זה כדור שהייתי אני צריך לחטוף. ניצב משנה תומר אלדר, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב, אנחנו נפגשים פה חודשיים אחרי שסיים את התפקיד בתור מפקד מרחב דרום של מג"ב, היום אתה קצין אג"ם מחוז דרום של משטרת ישראל. קודם כל כבוד לארח אותך, אני נחשפתי לסיפור שלך ושל בעצם כל המחוז וכל המרחב בשביעי לעשירי, ואני רוצה להיכנס לסיפור שלך ואיך צמחת במג"ב ובמשטרה, לפני זה בגבעתי, אבל בא לי דווקא לשמוע ממך 6:30 בבוקר, 7 באוקטובר, אתה קם בבוקר, מה אתה חושב על עצמך? וואו, החזרת אותי במכה אחת לשעה הזאת. ראשית, אני רוצה להגיד קודם כל שאני שמח להיות פה, ואני פה בשם משטרת ישראל. לא בשם תומר, אלא בשם באמת משטרת ישראל, ולוחמי מג"ב כמובן בתוכם. אני מתעורר לשיחת טלפון של מש"ק מועצת חוף אשקלון, שאומר לי, תומר, 2 בקאים נוחתים עכשיו בנתיב העשרה. בקה זה מצנח רכיפה, נוחתים בנתיב העשרה. אני אומר לו, מגוז, תחזור על זה כדי שאתה תשמע. הוא אומר לי, לא, 2 בקאים נוחתים בנתיב העשרה. אני שומע את המירס של כיתת כוננות, הם שמה. אני אומר לו, תארגן כוח, טוס למקום, אני בדרך. בשלב הזה אני מתעורר מהמיטה, מתקשר לקצין אג"ם, מקפיץ כוחות, מתקשר לממ"ז, מפקד המחוז, אמיר כהן, אני אומר לו, 2 בקאים נוחתים בנתיב העשרה, הוא אומר לי, תומר, יש ירי בשדרות, תשלח אליי כוח. אני שולח אליו כוח שהיה בשטח באזור באר שבע, מתארגן, תוך כדי אני כמובן עושה עוד כמה שיחות, הכל על ספיקר, אשתי שומעת את השיחה הזאת, אני אחרי זה אספר גם למה זה חשוב, מתארגן ויוצא באמת החוצה. מהרגע שעליתי על הרכב, אני כבר שולח הודעת SMS לכלל המרחב, כי כבר היה אחד ועוד אחד ועוד אחד, ירי בשדרות. אני יודע על 2 בקאים שנוחתים בנתיב העשרה, יש לנו תלם בכל המחוז, ואני מקפיץ את כל המרחב שלי החוצה. כל המפקדים, כל הלוחמים, זרוע היישובים, זרועות המבצעיות שלי, הימ"רים, כולם החוצה. זה היה תחילתו של הבוקר של 7/10. אתה אומר, כבר באותו רגע אתה מזהה רגע אחד, משהו נראה לי לא בסדר, ולוחמים שלך מיד, אתה מקפיץ אותם, כולם נשפכים החוצה, בעצם הפעלתם פקודה שנקראת פרש פלשת, שזה, בשביל מי שלא מכיר, מה אומרת הפקודה הזאת? פרש פלשת זה בעצם פקודה יצר אותה דוד ביטן לפני המון שנים, שהיא בעצם יוצרת חיבור בין צה"ל לבין משטרת ישראל, במארג של חסמים, מארג של מחסומים, כ-20 מחסומים, נקודות שבעצם בולמות כל כניסה של האויב פנימה, יחד עם המחסומים האלה, יש עוד דברים נוספים בפקודה הזאת, הגעת כוחות ארציים, תגבור של הצבא, סיורים ממונעים במקומות כאלה ואחרים, מוכרזת פרש פלשת, אמיר דרך אגב, מפקד המחוז, הכריז אותה מאוד מוקדם, כבר בסביבות 6:41, אם אני זוכר נכון את השעה המדויקת, אני לא בטוח שאני הייתי מכריז כל כך מוקדם, בלי לעשות איזושהי הערכת מצב, להבין מי נגד מי, אבל מזל שהוא עשה את זה. מזל שהוא עשה את זה, כי זה דרך את כל המערכת לבצע חסימה, אבל תרשה לי רגע שנייה אחת אחורה. זאת לא הייתה פקודת פרש פלשת, זה חשוב להבהיר. בפרש פלשת לא נכנסים אלפי מחבלים למדינת ישראל.
בפרש פלשת לא חודרים ליישובים, רוצחים, שורפים, אונסים, גונבים, בוזזים, חוטפים, לא. בפרש פלשת לא נכנסים למוצבים, בפרש פלשת לא משתלטים על תחנת משטרה, זה לא היה פרש פלשת. הפקודה שהוכרזה היא פקודה שיצרה חיץ, וטוב שכך כי היא לקחה אותנו קדימה, אבל רחוק מכל מה שדמיינו. אני מזכיר לך איך נכנסנו בכלל לאירוע הזה. חול המועד סוכות, הכל רגוע, אין התראות מיוחדות, אנחנו מגיעים להערכות המצב, ואין איזה שהם כיוונים או התראות שמשהו כזה הולך לקרות. דרך אגב, פרש פלשת נדבר, זה התחיל על חוליה של מחבלים, לאחר מכן זה עבר ל10, ל20, ודיברנו ב-worst case, מחלקה של מחבלים, 20-30 מחבלים שפורצים פנימה. פה אתה 3,000-4,000 מחבלים פורצים, 22 נקודות בגדר, יורים כמעט 4,000 רקטות. אני זוכר שגם שמעתי באחד התדרוכים בתקשורת שהשתמשו באזור ה8% מהאמל"ח שהיה עליהם, זאת אומרת, תפסו את ה92% האחרים שהם התכוונו להשתמש בהם, ואתם בעצם תחמתם את האירוע, בעצם מנעתם מכל המחבלים הפושעים שחדרו מכיוון רצועת עזה, להתפשט בכל רחבי מדינת ישראל, ובעצם תחמתם את האירוע, שלהגביל אותו לתא שטח מסוים, ואז חתרתם למגע, והתמודדתם עם כל האירוע הזה. לא היה פה מזל. זה לא עניין של מזל. ב7/10 מדינת ישראל עמדה למבחן. המשטרה עמדה במבחן הזה. המשטרה יצרה קו בלימה לכל אורך הדרך, שאותו לא חצו. נכון. שילמנו מחיר כבד. המחירים הם כבדים עד עכשיו, דרך אגב. החטופים פשוט לפקוט, ליבי איתם. ובעזרת השם גם ישובו במהרה. אבל זה לא היה מזל, זה היה עבודה סיזיפית, הכנות מקדימות, תרגילים, אין ספור תרגילים שאנחנו ביצענו. דרך אגב, כחודש לפני ביצע מפקד המחוז תרגיל, שכלל התרחישים שהיו באירוע הזה, מפחיד ככל שיהיה, תרגלנו אותם. אני זוכר שכשהייתי סגן מפקד החטיבה הטקטית ב-2018, היה לנו תרגיל שנקרא רוח עז 1, שנה אחרי זה היה רוח עז 2, שהתרגיל הזה בעצם דימה, תבין על מה אני מדבר איתך, על כמה שנים אחורה, דימה על כניסה של חוליות מחבלים לתוך הארץ, מאזור עזה, אשקלון והאזור הזה. וגם אז תרגלנו חדירה מהים, צוללנים, סירות, זה חדירה מהאוויר, של כל מיני כטב"מים למיניהם, חדירת אופנועים, אבל כמו שאמרתי, בתרחיש הגרוע, עמדנו על 20-30 מחבלים, זה היה האירוע. פה עמדנו על מקום אחר. צריך לזכור שהמשטרה יצרה קו בלימה שאותו לא חצו, אני חוזר עכשיו אחורה קצת, מכיוון שפעלנו בדיוק על פי הפקודה, ובעיקר עם ערכים רבים של חתירה למגע. בסוף אני רוצה להזכיר, לא חדרו מחבלים לבאר שבע, לא הגיעו מחבלים לאשקלון, לא הגיעו מחבלים לאשדוד, על אף עשרות אלפי שיחות 100 שקיבלנו, כן? 140,000 שיחות, אם אני זוכר את הזה. 140,000 שיחות. שזה פשוט מטורף. וזה דרך אגב, זה חלק מהדברים שהעסיקו אותנו. בזמן ניהול האירוע הזה, והאירוע הזה הוא לא היה אירוע של כמה שעות. זה, אם אני אתחם אותו בצד הקצר שלו, זה 50 שעות של לחימה. ובאותם 50 שעות, עשרות אלפי שיחות טלפון, שאתה צריך לתת להם מענה, כל אדם, כל אזרח בבאר שבע, אשקלון, אשדוד, ביישובים מסביב, שרק ראה טנדר לבן, מבחינתו זה מחבלים, שרק ראה שליח מתקרב אליו לדלת של הבית, זה מחבלים, ושהוא מחייג וצועק ומשתולל, אתה צריך לתת לזה מענה. ולכן גם ניהול הכוחות, פריסת הכוחות, הוא היה אירוע מאוד מאוד משמעותי. אבל אולי כן אני אציין גם שהאירוע הזה נועל, מתחילתו, ועד סופו, היה פה פוש סדור, חלוקת אחריות מלאה, חלוקת צירים, יישובים, מפקד המחוז, גם דרך אגב, בתחילת הבוקר, אחרי שהוכרזו הפקודות, ב7:20 פחות או יותר מפקד המחוז הסתער לכיוון התחנה, ב7:30 הוא כבר היה בבניין צמוד לתחנה, וניהל את כל האירוע הזה. גם כשאני הצטרפתי, ואחרי זה נגיע לזה קצת לאירוע, אבל גם כשאני הצטרפתי ב10 בבוקר, שיצאתי מהקרב בתחנה, אנחנו נסענו צומת שדרות, ומשם בעצם פתחנו חפ"ק, וניהלנו את כל שליחת הכוחות. מסיבת הנובה ברעים. אלפי צעירים מבלים להם. אלפי צעירים, ומאות... בשטח לא מתוחם, ומאות שוטרים שמגיעים לשם. כן. מאות שוטרים שמגיעים, נשלחו 400-500 שוטרים לכיוון המסיבה. נכון שחלקם לא הגיעו, כי רובם נתקלו בדרך, אבל הרבה מאוד כוחות הגיעו לשם וגם נלחמו בגבורה.
לחלוטין, וזה היה אחד האתגרים, שבעצם מפקד שולח את הלוחמים שלו לשטח, אתה תהיה בנקודה הזאת, אתה תהיה בצומת הזאת, אתה תבטח את הציר הזה. לא לוקח בחשבון שחלקם יתקלו במחבלים בדרך, שאנחנו יודעים, חבר'ה הגיעו סתם, ההתיישבות ביהודה ושומרון, הגיעו מירושלים, הגיעו מהצפון, נוסעים 30 קילומטר מהרצועה, 20 קילומטר מהרצועה, מחכים להם טנדרים עם מקלעים ומרססים אותם, והם יודעים שהם יושבים בצמתים, וכל אחד שמגיע, שקוראים לו לעזרה, הוא נתקל במחבלים. עכשיו, אתם נשפחתם לשטח, חתרתם למגע, ואתה באיזה שלב של הבוקר אתה מבין, אני צריך להתמקד בתחנת המשטרה של שדרות, כי שמה לחמת בחלק הראשון של הבוקר. אז בואו רגע נחזור לתחילת היום הזה, או אני אגיד אפילו כמה ימים לפני כן, חול המועד סוכות, אווירה פסטורלית, נעימה, רגועה, כולנו זון חג, מה שנקרא. כן. ועוד נחזור לימים כאלה בעזרת השם, אחרי שנמוטט את תאי הטרור בעזה עד אפר, והצבא עושה שם עבודה יוצאת מן הכלל. חול המועד סוכות, דרך אגב, גם בחול המועד סוכות, עוד אני זוכר שאני עושה סיור עם מפקד מג"ב, ואנחנו מגיעים לעזה, אנחנו מגיעים ממש, עושים יחד עם יחידת המסתערבים שלי, סיור בתצפיות, שבהם אנחנו מתצפתים על עזה. אני רוצה להזכיר חודשיים לפני השביעי לעשירי, אלה היו חודשיים שהתעסקנו עם הגדר לא מעט. הם מטענים, ירי, גם חוסלו 2 מחבלים שם על ידי הכוח שלי. אז עשינו שם סיורים, אבל האווירה עדיין הייתה אווירה של הם מורתעים, הם רק מייצרים קצת רעש, משעמם להם, ולא באמת ניתחנו את תמונת המודיעין כמדינה, כמו שצריך. בחול המועד, אנחנו משפחה שאוהבת לטייל. בחול המועד, אשתי אומרת לי עוד הרבה לפני, אתה לוקח יום חופש, אנחנו נוסעים לטיול, אנחנו עושים איזשהו טרק רגלי כזה או אחר, אני אומר לה כן, כן, כמו שאני אומר תמיד, וזה בדרך כלל לא, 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 ואז באמת מגיע חול המועד, אני לא מצליח לקחת חופש, ביום חמישי אנחנו מסיימים בשעה 3 הערכת מצב, אני אומר לעצמי, זה הרגע, אני מחייג לרוזי, אני אומר לה, יוצאים לחופש, יוצאים לטייל קצת, אנחנו אורזים באמת אוהל, בקבוק יין, פקל קפה, כמה נשנושים, ונוסעים לכיוון שדה בוקר. יורדים את מעלה צין, נכנסים לחניון חוד עקב, פורסים את האוהל, ישנים שם ביום חמישי בלילה, סביב המדורה, עד איזה 3 לפנות בוקר, פסטורלי, כיף, נעים, שיחה עמוקה, פשוט החלום בהתגלמותו. אנחנו הולכים לישון, מתעוררים לפנות בוקר, מתארגנים, יוצאים לעשות את מסלול הר צרור, נחל צרור, אני מדבר איתך על יום שישי, ואנחנו ביום שישי בצהריים מסיימים את המסלול הזה, נוסעים לבית, הכל רגוע, ישנים קצת, בערב היינו אצל חברים, זאת אומרת, השביעי לעשירי הגענו אליו באווירה מאוד מאוד נינוחה ורגועה. מהרגע שאני מקבל את הטלפון, אמרתי, יצאתי מיד החוצה, אספתי את הקצין אגם שלי ונסעתי לכיוון שדרות. בדרך לשדרות, שאני בכניסה, אני מקבל עוד טלפון עם מפקד המחוז, הוא אומר לי, תומר, אני פצוע, הוא חטף קליע בגב, פציעה בעין, תגיע לתחנת שדרות, יש שם ירי. אני נכנס בכניסה לשדרות, אני מגיע מאזור אמדוקס, מהכניסה של אמדוקס, ומהרגע שאני נכנס, אני רואה רבים בצידי הדרך, גופות שמוטות מהם, וידוי הריגה, את האופנוען המפורסם שמגולגל עם האופנוע שלו בצד, שלנו היהודי כמובן, את המיגונית המפורסמת עם המיניבוס של המבוגרים שם שלא הצליחו להיכנס וכולם על הרצפה. מחזה אפוקליפטי מטורף, שבשלב הראשון אני חייב להגיד, לא הייתי בטוח שזה לא איזה פצמר שנחת, כי לכל אורך הדרך יש פצמרים. סתם כדי שניתן מושג, כל שומר חומות, בכל 10 ימי הלחימה האמיתיים של שומר חומות, ירו עלינו 3,900 ומשהו רקטות מעזה. ב-11 יום. כן, ב-11 יום. ביום הזה, בשביעי לעשירי, ירו על מדינת ישראל 4,000 רקטות. זאת אומרת, כל מה שחווינו בכל שומר חומות, חווינו אותו ביום הזה של השביעי לעשירי. אז תבין מה הלך מעבר לכל הבלגן שהתעסקנו איתו, הרבה מאוד תלם, הרבה מאוד הזקות, וזה היה חלק מהאירוע. בקיצור, אני רואה את הדברים האלה, מחזה אפוקליפטי מטורף, אני מבין שאנחנו באירוע אחר, אבל גם הכל היה נראה לי מאוד מאוד טרי. אני אומר לנהג, תעט, המחבלים פה, תן להם לראות עלינו, אנחנו חייבים למשוך אש, ואנחנו לוקחים ימינה ושמאלה, ואף אחד לא יורה עלינו.
בשלב מסוים אני נתקל בצמד שוטרים, שהם אומרים לי, תומר, יש ירי בתחנה, יש ירי בתחנה. אני אומר לנהג, תעשה איגוף, תגיע ממקום אחר, אני פורק עם הקצין אג"ם, אני אומר לו, ארז, אחריי, ואנחנו הולכים רגלית כדי להגיע מהממד הצר. אנחנו רצים רגלית לכיוון תחנת המשטרה. אנחנו עוברים בין החצרות, בסוף אני מגיע לאזור תחנת המשטרה. אני אציין שלכל אורך הדרך, יריות, פיצוצים, טילים, RPGים, רימונים, סרט מלחמה, והכל מאוד מאוד קרוב. אני עם אקדח, שכפ"ץ, קסדה על הראש, כך גם הקצין האג"ם שלי, ואנחנו מגיעים לכניסה לתחנה. יש שם את תחנת הכיבוי הישנה, אני פוגש שם הרבה מאוד שוטרים ולוחמים, הרבה מאוד על אזרחי גם, ופוגש שם את מפקד התחנה. תוך כדי השיחה איתה אני שומע צעקות מתוך התחנה, אני שומע את השוטרים מהגג, ירי, צעקות, אני תופס מפקד התחנה, אני אומר לו, מה קורה? הוא אומר לי, תומר, 2 מחבלים בקומה השנייה, הם בדרך לשוטרים שלי שנמצאים בגג, והם גם יורים פה לכל עבר. אתה מסתכל על הכביש, אתה רואה את הגופות, את הרכב של הילדות המפורסמות. עוד הסרטון שבאו לחלץ אותם, את השתי ילדות שם מאחורה. אתם שלנו. אתם משטרה של ישראל, כן? נכון, אותו נכון. אזרח ערבי שרצה לחלץ אותם, וגם הוא נפל קורבן. זאת אומרת, אתה רואה פה סרט מלחמה מולך. סרט מלחמה. שגם לא מה שדמיינת. אתה מדמיין על התקלויות, אתה מדמיין על אירועים כאלה ואחרים, לא בתוך העיר שלך, בתוך סדרות, בתוך תחנת המשטרה של סדרות. קודש הקודשים, כן? זה לא נתפס. מטורף. ואז הוא אומר לי על המחבלים, אני מסתכל ימינה ושמאלה, אני מבין שאין אופציות אלא להיכנס פנימה ולהסתער, אני צריך להרכיב צוות, כי אני לבד שם, אני מסתכל ימינה, רואה 2 חיילי צה"ל, אני תופס אותם במדים, מושך אותם אליי, אני אומר להם, אתם צמודים אליי. מסתכל שמאלה, מגיע אליי איזה בחור על אזרחי, אלרועי, קצין אמיץ, מדובדבן, מערב ממדית, אמיץ. אני אומר לו, מה הרקע שלך? הוא אומר לי, אני קצין מדובדבן, תפסתי אותו בחולצה, אמרתי לו, אתה צמוד אליי, הוא על אזרחי עם נשק ארוך, עם תבור. בחור נוסף מאחוריי, סגב, אחד האנשים באמת המיוחדים והאמיצים שפגשתי, אני אומר לסגב, אתה איתי, גם לא הייתי צריך להגיד לו, הוא נצמד, אומר לי, תומר, אנחנו בפנים, ואני אומר לקצין האג"ם שלי, אתה סוגר את הכוח. בשלב הזה אנחנו מתחילים תנועה, אני מזכיר לך שאני מרחק מהגדר של התחנה, משהו כמו 10 מטרים, כאשר הכל הרוס, אל תדמיין תחנה כמו שאנחנו מכירים אותה. הם יראו לשם RPGים ומטענים, התחושה הייתה שאני נכנס לתוך שטח אימונים של חילוץ והצלה, של רעידת אדמה כזאת, זה התחושה, זאת התחושה, ואנחנו נכנסים פנימה, בהתחלה לא הצלחתי לפתוח את השער, הוא נתקע שם, עוד מישהו צועק לי מאחורה את הקוד, שזה בכלל היה משהו מגוחך קצת, אבל בסוף הצלחנו לעקור את השער, נכנסנו פנימה, אני מתיישב ממש על אחת הגופות של השוטרים שכבר הייתה על הרצפה, כדי להיכנס, כדי להבין איפה נמצאים המחבלים, בשלב הזה אנחנו חוטפים ירי, 2 הלוחמים צהליסטים, קצין האג"ם, הם הלכו אחורה מיד כדי לא להיפגע, אני, סגב והבחור מדובדבן, אלרועי, רצנו קדימה, אני צועק להם שמאל פנוי, הם צועקים לי שמאל פנוי, אני נכנס לתוך התחנה אחרי שביצענו מכת אש, ואני מתחיל לסרוק את הצד השמאלי של התחנה, כדי שלא נקבל כדור בגב. מסיים לסרוק את השמאלי, מסמן להם, אני, אלרועי וסגב, מתחילים לנוע ימינה, לסרוק את הצד הימני. לפני שאני סורק את הצד הימני, אני שומע את קולות המחבלים. עכשיו, אני שומע אותם כמו שאתה שומע אותי, אני מבין שהם 4 מדרגות מעליי, אני מבין שהם ממש צמודים אליי. אני מסמן עם היד ככה, עלו, ואנחנו מתחילים תנועה למעלה. אני מוביל, סגב ואלרועי צמודים אליי, ואנחנו בתוך גרם המדרגות. סתם כדי לסבר את האוזן למי שמקשיב לנו עכשיו, זה בנוי כמו גרם מדרגות פשוט של קופת חולים. 12 מדרגות, סיבוב קטן מאחורי קיר, ועוד 12 מדרגות למעלה. אני מבין שהם בעיכול הראשון מצד ימין, זאת אומרת, אנחנו מתחילים לטפס את המדרגות, אני מגיע למדרגה האחרונה, לפני שאני שובר ימינה, משהו מסב את תשומת ליבי למטה, אני מסיט את המבט למטה, היה שם הרעש, אני מסיט את המבט למטה, הרעש נפסק, אני שומע עדיין את המחבלים מעליי, בזמן הזה, אלרועי, הקצין הצעיר האמיץ, מתכופף לכיוון הרגליים שלי ומציץ, פותח פינה למדרגות. ברגע שהוא מציץ, הוא חוטף כדור בכתף, ונופל מיד על הרצפה, מתגלגל אחורה. זה כדור שהייתי אני צריך לחטוף. זאת אומרת, הוא חטף את הכדור הזה, התגלגל אחורה, סגב לקח ממנו את האקדח, וסימנו לו להיכנס לתוך החדר תדריכים, בתוך התחנה מאחורינו.
אני אציין עוד דבר, אחרי שאנחנו נכנסנו בגב שלנו, אחרי כמה דקות, נכנסה קצינה אמיצה בשם בר מנסורי, שהיא היום קצינת האג"ם של תחנת שדרות, אימא לילדים, שלא חשבה על כלום, אלא על השוטרים שלה, ופשוט פרצה אחרינו פנימה, ודניז, שגם הוא נכנס, היא נכנסה לתוך התחנה ושברה ימינה לכיוון החדר תדריכים, דניס שבר שמאלה, חטף שמה וגם נהרג, ולכן אלרועי, אחרי שהוא חטף את הכדור בכתף, אמרנו לו, כנס פנימה לתוך החדר תדריכים, שם היא גם חפשה אותו. בשלב הזה אני חוזר אלינו, אנחנו נשארים אני וסגב. אנחנו בכניסה לעיכול, אני מסמן לסגב עם העיניים נכנסים, הוא מסמן לי נכנסים, ואנחנו מסתובבים ומתחילים לבצע ירי למעלה. אנחנו גם רואים את הקנים שלהם, ובשנייה שאנחנו שוברים ימינה ומבצעים ירי, הכל סביבנו התפרק, חטפנו צרורות מכל הכיוונים, כל הקיר, והכל מסביבנו פשוט התפרק, זה כמו בסרטים, איזה אקט כזה של עצירה, ירי מטורף, ואני מסתכל למטה, ואני מזהה רימון במדרגה הרביעית, סגב לא מזהה את הרימון, הוא עוד עושה צעד לכיוון, אני תופס אותו מהאפוד, מושך אותו בכוח אחורה, צועק רימון, ואנחנו מסתתרים מאחורי הקיר. אז זה היה מדרגות, כמו שאמרתי, יש קיר קטן, כדי לא להיות חשופים. ברגע שנעמדנו אחרי הקיר, הרימון מתפוצץ, ובשלב הזה, מחבל שלא זיהינו מלמטה, פותח עלינו באש. דרך אגב, זה היה הרעש ששמעתי, שלפני שהסתערתי, שמעתי שם רעש, אבל הרעש נפסק, ואתה גם שומע כל כך הרבה רעשים, שאתה כבר לא יודע מה כן ומה לא. בשלב הזה אנחנו נותנים מכת אש מאוד מאוד רצינית למטה, שלדעתי המחבל שם חוסל, כי לקח הרבה זמן, משהו כמו חצי שעה, עד שחטפנו אש נוספת משם, אבל יש בנו משהו שגם מרוצה, כי אנחנו מבינים שיש שני מחבלים, את התחתון כנראה חיסלנו, שני מחבלים מעלינו, ואנחנו מעסיקים את המחבלים, כך שהם לא בדרך לשוטרים, שנמצאים על הגג. בסיטואציה הזאת אנחנו יוצאים מספר רב של פעמים להסתערות, ובכל פעם שאנחנו יוצאים, אי אפשר לתאר את זה למי שלא מכיר את התחנה, אבל בגרם מדרגות יש לך כמו חלון קטן. זאת אומרת, כל פעם שיצאנו להסתער, חטפנו רימונים וירי, ובעיקר רימונים, אני בשלב מסוים כבר הפסקתי לשמוע מהרימונים, זה כמויות של רימונים בתא שטח מאוד מאוד קטן. מטענים גם, אני מניח. מטענים הגיעו בהמשך, תכף אני אגיע לזה, חטפנו, אני וסגב היינו עם רסיסים ברגליים, בבטן, בכל מקום, באף, ביד, וכל פעם שרק ראו את האף שלנו יוצא החוצה, נזרקו רימונים, וגם ירי. אבל אנחנו מעסיקים אותם, לאורך הדרך, אני גם בקשר עם מפקד המחוז, ועם עוד קצין בשם אביחי, ואחרי זה בחור מהימ"ס, ואנחנו דורשים שיכניסו לנו כלים ארוכים. סגב כבר נשאר בלי תחמושת, נשארו לו שתי כדורים, ואני אומר לו, אתה לא יורה אותם, לא משנה מה קורה. אני נשארתי עם מחסנית וקצת, ואנחנו יוצאים להסתערויות וחוטפים ירי, אבל מעסיקים את שני טרוריסטים האלה שנמצאים מעלינו בגרם. אני מדבר כבר על משהו כמו שעה 40, שעה 45, שאנחנו בניהול הקרב הזה. קרב שלא נגמר, ירי מטורף, שאתה כבר מבין שאתה לא יוצא משם, בסדר? הכדורים הולכים ונגמרים, נזרקים המון רימונים, אתה שומע המון פיצוצים ברחבי התחנה, כי גם במקומות אחרים נזרקו מטענים, אני מזכיר שבזמן הזה מלי וחבורתה נלחמים על הגג, הרבה מאוד ירי, טילים, RPGים, אחרי משהו כמו שעה 45, אני מקבל טלפון מבחור מהימ"ס, שאומר לי, תומר, אנחנו מתארגנים, ואז 2-3 דקות אחרי זה, טלפון עובר למפקד פלגה בימ"מ, שאני מכיר היטב, הוא אומר לי, תומר, אנחנו בחוץ, אני עם פלגה, אנחנו נכנסים, ספר לי מה קורה. אני מתאר לו מה קורה, איפה נמצאים המחבלים, אני מסביר לו שקשה מאוד להיכנס, המחבלים שלטו היטב בכניסות וביציאות, הם הכירו היטב את התחנה, הם הכירו את החלונית הזאת שדיברתי עליה במדרגות, הם ידעו בדיוק איפה להיות. תכף אני אספר גם מהרגע שנכנסו הימ"מ, ואז תבין את הנקודות הקטנות, אבל הם הכירו את התחנה על בוריה, לי אין שום ספק בזה. הבנתי. כלומר, גם כמו המחבלים שנכנסו לקיבוצים, ומיפו להם בית, וידעו איזה משפחה, ופה יש קצין לחטוף, ופה יש ילדים לחטוף, ופה יש משפחה להרוג, הם ידעו את מבנה התחנה, אתה אומר? לחלוטין.
אין לי ספק. זה אין לי ספק, מטורף. הם ישבו בכניסות וביציאות, קשה היה להיכנס, קשה היה לצאת. השערות, איך הם הכירו, אבל נשמור אותם ליום אחר. תשמע, מספיק להיות שבח שנתפס מספר פעמים שוהה בלתי חוקי, נכנס לתחנה, מספיק להיחקר, מספיק לא קשה ללמוד היום תחנת משטרה. הימ"מ נכנסים פנימה, ובאמת חוטפים ירי וחוטפים מספר פצועים. מסמן לי מפקד הפלגה לרדת מהגרם, אני מסמן לו שאני לא יורד מהגרם, כי צריך להחליף אותי כדי להסביר לו בדיוק איפה נמצאים המחבלים, ואז באמת הוא מעלה 2, לדעתי הוא היה גם אחד מהם, אנחנו יורדים למטה, וברגע שאנחנו יורדים למטה, לוחמי הימ"מ, הגיבורים והאמיצים האלה, וטוב שיש לנו אותם, זורקים רימון פנימה לכיוון הדלת של המחבל שנמצא מתחת, דרך אגב, לא ציינתי, אבל המחבל שנמצא מתחת, הוא מאחורי פרספקט שחור, עכשיו, זה פרספקטים של פעם, זאת אומרת שאני יורה על הפרספקט הזה, הוא לא מתנפץ, נהיה חור קטן של הכדור שלי. אתה לא באמת רואה מה יש מאחורי הדלת הזאת. הוא ידע להסתתר מאחורי. הוא ידע להסתתר מאחורי הדלת, ומה שכן, החלק התחתון היה שבור. אז לוחמי הימ"מ זורקים רימון פנימה, הרימון מתפוצץ, והוא ממשיך לירות. וזורקים רימון שני ושלישי ורביעי וחמישי ושישי, לטעמי 7 רימונים נזרקו שם, והוא עדיין מבצע ירי. כל פעם עוברים כמה שניות והוא מבצע ירי, ואז ברגע הזה נוחתים עלינו מלמעלה 2 מטענים למרכז החדר, אני עוד זוכר אותם בעין, 2 מטענים שנוחתים למטה למרכז החדר, עכשיו זה גם לא חדר, זה הול קטן, משהו כמו חדר ממוצע של בית, של ילד, זה בערך הגודל שאנחנו היינו בו, אין לאן להסתתר, אין לאיפה ללכת, הרימונים נזרקים לאמצע, אנחנו כולנו, כל אחד עם מבט לכיוון הקיר, אני הייתי בסמוך לכניסה של מעלית, אז היה לי איפה להכניס גם ככה את הראש, והשני מטענים האלה מתפוצצים, בכנות זו פעם ראשונה שאני חווה מטעני עדף, כל מי שהיה סביבי, כולל אותי, פשוט נחתנו על התחת, אתה נוחת על הרצפה, בתחושה הראשונית הלכו לי הרגליים, זה בהבנה הראשונית שלי, אני תופס את הרגליים כדי לראות שהכל בסדר, אבל הבנו שאנחנו בברוך. כמו שנזרקו 2 המטענים האלה, יכולים לזרק עוד 4 ונגמר הסיפור. שם גם חטפתי את הפציעה הרצינית ברגל, בבטן, ומפקד הפלגה אומר, אי אפשר להישאר פה, תומר, אנחנו עפים החוצה. אבל גם לצאת לא היה פשוט, כמו שאמרתי, הם תופסים יציאות וכניסות, נזרק רימון רסס, זה מייצר עשן כזה, וככה יצאו 2-2, כולל אלה שהיו בחדר תדריכים, ויצאתי אני אחרון יחד עם עוד 2 לוחמי ימ"מ, יוצאים החוצה מהתחנה. אני אחזור עכשיו להיות מפקד מג"ב דרום, לא תומר לרגע, שאני יוצא החוצה, ופתאום בבת אחת מבין, אחרי כמה דקות, שבכל המרחב שלי יש מחבלים. עד אותו רגע, אני תומר, מפקד כוח קטן, שמנהל לחימה עכשיו אל מול 2 מחבלים, זה מה שידעתי, אף אחד לא תיאר לעצמו, שבסיום הלחימה יוציאו 26 גופות של מחבלים מתוך התחנה הזו. לא ידענו שאנחנו מתמודדים. אמרת לי פה 2 למעלה, 1 למטה. דרך אגב, לא הסתדר לנו גם בזמן הלחימה, איך יש ירי? כל הזמן. מתי הם מחליפים מחסניות, החבר'ה האלה? איך זה יכול להיות? ובאמת, אחרי שהבנו שכמעט 30 מחבלים בתוך התחנה, אתה מבין שזה היה אירוע, הם נכנסו לשם כדי להרים דגל חמאס על התחנה, כדי לכבוש את התחנה, ולא נתנו להם, ונלחמנו שם, והלוחמים, השוטרים הגיבורים שהיו בתחנה, נלחמו עד הכדור האחרון, וזה היה באמת מדהים. אבל אני יוצא החוצה ומבין פתאום שבכל מקום במרחב שלי יש מחבלים, ועכשיו צריך לנהל את כל האירוע הזה. לכל אורך הדרך, שעה 45, שעתיים שאני בתחנה, אני מקבל 10, 100 של הודעות וואטסאפ, מכל מי שמכיר אותי, מכל מי שמכיר מישהו שמכיר אותי, מכל מי שמכיר מישהו שמכיר מישהו שמכיר אותי כמפקד מג"ב דרום, תציל את הבת שלי, זה המיקום שלה, תציל את הבן שלי, זה המיקום שלו, תומר זה האחיין שלי, זה המיקום שלו, המסיבה יצרה כל כך הרבה פחד, חרדה, מתח, מוצדקים מאוד, כן. חוסר ודאות, שכל אחד רצה שרק תציל, הרי כל הילדים האלה שחגגו שם, ותודה לאל שרובם באמת ניצלו, כן, מתוך כמות מטורפת של חוגגים שם, בסוף רובם המכריע הצליח לברוח ולהינצל, אבל הרבה מאוד הודעות, ואני תוך כדי הניהול של הקרב שם, רואה את הטלפון שלי משתולל, אני מבין שאני במקום אחר. אשתי דרך אגב,
שומעת, אני חוזר חזרה אחורה, הייתי על מיקרופון פתוח, בעצם על רמקול שדיברתי וניהלתי את השיחות ב6:30 בבוקר. אשתי מתעוררת, מכינה נס, והולכת לסלון לראות טלוויזיה. והיא רואה את המלחמה בסדרות, והיא שומעת את אמיר אומר לי, תגיע לסדרות, מפקד המחוז. ואני מגיע לתחנה ונלחם שם. היא לא מתקשרת, כי היא עם הסרטים שלה בראש, שלא תחשוף אותי אל המחבלים או כל דבר אחר. ותראה איזה עדבות יש לאירוע טרור, חרדה מטורפת, היא כבר הורידה את הפיג'מה ועברה לבגדים, כי היא הבינה שעוד רגע דופקים לה בדלת. השמועה שבה נהרגתי מיד נפוצה, הסגן שלי, סממ"ר תפילין, היה משוכנע שהלכתי. כל האירוע הזה, הוא אירוע שאתה מבין שמי שנכנס לתחנה, כנראה לא יצא ממנה. אתה מרגיע אותה באיזשהו שלב? באיזשהו שלב, 10 ומשהו, אני שולח את התנועה הזאת, את הלייק, והיא רושמת לי, תומר, תודה על זה. תודה על הלייק הזה. וכן, היא עברה חוויה מטורפת. קודם כל, אני חושב שבחלומות הכי גרועים לא הייתם מצפים לאירוע כזה, נלחמתם כמו אריות, היו שם סיפורי גבורה מטורפים, גם מחוץ לתחנה, נחשפנו לסרטונים של השתי ילדות באוטו, ראינו גם, עשיתי שיחות גם איתך, גם עם השוטרים שלך, שמענו את הגבורה המטורפת של אנשים שחתרו למגע, אנחנו זוכרים גם סיפורים של שוטרים שנרצחו שם, מור שקורי, הזכירו אותה ביום הזיכרון האחרון, בכל המרחב, 58 שוטרים שנפלו בקרב על המרחב, קח אותי לכל הזירות שאתה מכיר שקרו שם באותו יום. אני אקח אותך קודם כל לאנשים. מה שהיה פה, זה היה אירוע מבצעי של מלחמה, שבה נכנס צבא אויב, לא כנופיות, לא שבאבניקים ולא קשקושים, נכנס צבא אויב, ארגון טרור, שנכנס כדי לכבוש מוצבים, כדי לכבוש יישובים, ומולו הוא נכנס עם תחמושת מרובה, טילי RPGים, טילי כתף, לאוים, רימונים, קלאצ'ים, פיקאים, הוא נכנס חמוש, חזק, ומולו עמדו שוטרים, ושוטר הוא לא חייל צה"ל, הוא שוטר כשמו כן הוא, ומשטרת ישראל התחיילה ביום הזה, ומה שהיה לנו באירועים, מעבר לאירועים המבצעיים, היו פה אירועים ערכיים, זה היה יום שבו משטרת ישראל שמה על השולחן את סט הערכים שלה, אנשים פה נלחמו, הטיפת דמם האחרונה ועד הכדור האחרון, למען החברים שלהם, למען אזרחי מדינת ישראל, למען המשפחות, רוב המחוז הזה הוא גר בדרום, נלחמנו על הבית, הרעות, אתה שמעת את הסיפורים ששוטר אחרי שוטר נוסע לחלץ את הזה, בזוקה שנוסע לחלץ את ג'אה, והשחף, המ"פ שלי, נוסע איתו על הרכב, וחוטפים כדורים ברגליים, בזה, והם ממשיכים להילחם, וממשיכים כדי להוציא את הגופות ולחלץ. הערכים שאנשים יראו פה, הגבורה הלא מוסברת שהייתה פה, ואולי אני אגיד עליה כמה מילים בסיום, זה רוח המחוז. דרך אגב, אתה יודע, היו פה הרבה מאוד החלטות מאוד מאוד משמעותיות, שהתחילה מלמעלה, ממפקד המחוז, וזה המקום, הוא הדליק גם מסועה בשם כלל משטרת ישראל, וזה המקום גם להגיד, מרגש וכל כך מגיע, אתה יודע, 6:30 בבוקר, אתה מבין שאתה חוטף תלם, וההחלטה הראשונית היא פיזור המסיבה. איזה מזל שיצאה החלטה כזאת, וזה לא פשוט לפרק מסיבה. זה לא פשוט. וזה תביעות, וזה בלגן, וזה... כן, כן, אבל אני אומר, זה בסוף, כמו שאתה אומר, זה לא מזל, אתם כל השנה מתאמנים, כל השנה מתחמשים, כל השנה פה חוזר מאימון, פה הולך לפעילות מבצעית, אתם באתם מאומנים. אנחנו באנו, אבל זה יותר מזה. כי גם ברגע שהוחלט לפזר את המסיבה, ושלחנו המון שוטרים לשם, בסדר? אני מזכיר שכל האירועים האלה קרו בשטח בט"פ צה"ל, לא בשטח משטרת ישראל, שטח בט"פ צה"ל. גם שוטרי משטרת ישראל שהיו במסיבה, אותם 30, היו יותר, היו 40 ומשהו, כי זה קרה פשוט בהחלפת משמרת. 6:30 בבוקר זה החלפת משמרת, אז היו 30, ו-12 שכבר הגיעו, אז היו 42. אלה שוטרים שהיו שם לא להילחם. אלה שוטרים שהגיעו עם אקדח לשמור על הסדר, כדי שאם יש בעיות חנייה הם שמה, כדי שאם מישהו מעשן סיגריית גראס אז הם שמה, סד"צ, לא מעבר, סדר, זה מה שעשו שם השוטרים, והם מצאו את עצמם בלחימה. אז ההחלטה הזאת לפזר את המסיבה, ההחלטה לשלוח המון כוחות, אחת ההחלטות המרכזיות. ב-6:40 הכרזה על פרש פלשת. סיפור קטן על יד מרדכי, מהרגע שהוכרז פרש פלשת, הוכרזה הפקודה,
החבר'ה שלי מתארגנים, יורדים לבצע חלק מהפקודה, זה לבצע חסימה בצומת יד מרדכי. הם מגיעים לצומת יד מרדכי, 4 חבר'ה, בחור שגייסתי אותו לקבע 3-4 חודשים לפני האירוע, עוד 3 סדירים, אחת מהם לוחמת, יורדים למטה לצומת, 60 שניות מהרגע שהם מגיעים לצומת, רוכבים לכיוונם מכיוון מחסום ארז, עזה, 8 אופנועים, 2 לוחמים, 2 מחבלים על כל אופנוע, ורוכבים לכיוון הצוות. הצוות מבין שמדובר במחבלים, פותח באש, מפיל אותם לרצפה, מתחיל לנהל איתם ירי, תודה לאל, מגיעים צוות של ימ"מ שמצטרפים אליהם, מיישרים קו, מסתערים, מחסלים את המחבלים האלה. בזמן הזה 2 טנדרים עולים לרפת של הקיבוץ. לוחמי הימ"מ מגיעים מהצד, נלחמים איתם ברפת ומחסלים אותם. קיבוץ יד מרדכי, זה אני מזכיר לך על שם מרדכי אנילביץ', קיבוץ של שורדי שואה, רק הסמל של מה קורה אם נכנסים חבורת עלובים שכאלה, כדי לבצע שם טבח וירי, תחשוב מה זה היה עושה ברמה המורלית, ואיזה כיף שזה יסתיים כמו שזה יסתיים, אבל תבין מה קרה מהרגע שהוא חזה מהר כל כך, פקודת פרש פלשת. תחשוב שהצוות הזה היה אומר, בוא נכין לעצמנו איזה קפה לדרך, או רגע אני אסמס 60 שניות, והמחבלים האלה היו נמצאים על ציר 4, מגיעים לבת ים, מגיעים לחיפה, מגיעים לתל נוף, מגיעים לאן שהם רוצים, ועכשיו לך תתחיל לנהל את המלחמה הזאת. אז זה דבר נוסף. הצילו את הקיבוץ כולו. הצילו את הקיבוץ, הצלנו עוד הרבה מקומות אחרים, אבל גם את הקיבוץ הזה, הקרסת התחנה. הרי ההחלטה של להקריס תחנה היא לא החלטה של מה בכך, אבל מפקד המחוז שראה שיש כבר כל כך הרבה פצועים ואנשים שנהרגים על התחנה הזאת, אמר לא עוד. ואחרי שווידאנו שאין יותר שוטרים בתוך התחנה בוודאות, הוחלט להקריס את התחנה, בהתחלה על ידי מסקר, אחרי זה הגיע טנק, שגם זה טנק, מרכז דרות, ובאמת הקריסו את התחנה, והתחנה הזאת, תודה לאל, קרסה על המחבלים. גם רגע לפני, זאת אומרת, יכלו להמשיך, בסדרות הייתה שם מכינה, היו שם 500 חניכים, היה עיר. אולפנה של עוד 200, עיר שלמה, אני מזכיר לך בוקר שמחת תורה. כן. מאות, וזה עיר מסורתית. כנסת, מאות בבתי שנים כנסת. בבית. ברור. אני רוצה רגע לשאול אותך, הרי בסוף, אתם מנהלים לחימה במרחב. פה הצלתם את מעון, פה הצלתם את יכין, פה הצלתם את קומה, פה הצלתם את, אני יודע מה, ונלחמתם בכפר עזה, ונלחמתם בכל המרחב. בסוף, אם אני רוצה להעלות שזה סימן שאלה מאוד מאוד קשה, אתה מתאר פה גבורה של מחוז דרום כל היום הזה, ואנחנו מכירים את הגבורה של לוחמי צה"ל שהיו בבסיסים, ונלחמו בשיניים, ועם המעט תחמושת שהיה להם, ובאו עם טנקים, ובאו עם זה. בסוף, לא יודע איך תתמודד עם השאלה הזאת, אני אגיד לפחות, צה"ל לא היה שם, בתור צבא, משטרת ישראל הייתה שם. עכשיו, אתם נכנסתם לאזור שהוא ת"פ צה"ל, זאת אומרת, יש פה, זה אזור שהוא בשליטת צה"ל, יש שם רבש"צים ולא קב"טים, זה מרחק צמוד גדר, ולכן זה באחריות הצבא ולא המשטרה, ועם כל סיפורי הגבורה ששמענו, ומגד שאמר, אני לא מחכה לאף אחד, אני שולח וואטסאפ ומסתער עם כל החיילים שלי, ופה לכם הבינו שיש מחבלים, וכששורפים להם את החמ"ל, ונלחמו עדיין בשיניים, ועד הכדור האחרון. איך אתם, במשטרת ישראל, או אפילו איך אתה, מסתכל על אירוע כזה ואומר, רגע אחד, אני אמור גם להילחם בעומק טריטוריית ישראל, וגם בשטח שצה"ל לא נהנה לו. אני אחלק את זה לשתיים. ראשית, הגבורה, אני מסכים, דובר על זה רבות. אני יכול להגיד לך שבשעות הראשונות של הקרב, אני כבר הפסקתי לעבוד מול מספרי 1. רוב המפקדים שלי נפצעו בקרב הזה. ערן קלימי בלחימה אמיצה שאין כמותה, הציל את היישוב יכיני, נלחם אחרי שהוא חוטף כדור בכתף, הוא ממשיך, כדור בברך ימין, הוא ממשיך, כדור בברך שמאל, הוא ממשיך, הוא לא עוזב את יכיני עד שהוא לא מציל אותה. פצוע, אתה עובר לעבוד עם מספר 2. מפקד הימ"ר שלי, עמוס, שהוא מסתער על מחבלים בצומת שדרות, חוטף רימון, מושבתת לו היד, 2 כדורים ביד השנייה, אתה עובד מיד מול מספר 2. שחף, שהסגן שלו, ניסים לוגסי, נהרג באופקים, שחף חוטף כדור ברגל, כדור בכסדה, הוא היה על הרכב של ג'ר שהסתער פנימה, ניצל בנס, אתה עובד מיד עכשיו מול מספר 3. מפקד ימ"ס צאלים שלי שחוטף ירי, צלעות שבורות, קרעים בשרעפת, איבד את העין כמעט, נלחם בכפר עזה, אתה עובד מול הסגן שלו, הסגן שלו חוטף בעלומים 2 כדורים ביד, וגם הוא הולך.
רוב זירת המפקדים שלי באירוע הזה, ותוסיף לזה את כל הכחולים, את ג'ר, מפקד תחנת רעת, את מפקד תחנת שגב בזוקה, את אבי עמר, את כל השוטרים והקצינים האמיצים של משטרת ישראל, זאת הייתה גבורה לא נורמלית. דרך אגב, יש סרטון קצן של שני חבר'ה שלי, שהיו בדרך למסיבה ועוצר אותם הקב"ט בכניסה לרעים, ואומר להם, תסייעו לי, יש מעלגן בפנים, והם נכנסים פנימה. וארטיום וחברו, זה שני חבר'ה, ואחד מהם, ארטיום מדליק את המצלמה, את המצלמת גוף שהיא צמודה לו, והוא מסתער והולך ופה ושם, ואז יש רגע מסוים בסרטון הזה, שבו רואים, הוא אפילו לא מודע לזה שהוא מצולם, רואים אותו, מוציא את המחסנית שלו, מסתכל, אומר, וואו, נשארו לי 2 כדורים, אומר לו, חברו, הוא מחזיר חזרה את המחסנית, אומר לו, חברו, קדימה אחריי, והוא מסתער לעבר מחבלים, 2 כדורים במחסנית. הוא מסתער לעבר מחבלים. זה לא נורמלי, 2 כדורים במחסנית. זאת גבורה. עכשיו, אני לוקח אותך לשאלה שנייה, לצד השני של השאלה שלך, תפיסת ההגנה קרסה פה. בסדר? אני לא מסתכל עכשיו על צה"ל, צה"ל נלחם כמו אריה, מה שהוא עושה פה עכשיו, ואני מניח שהמלחמה הזאת עוד תתוחקר מכל הכיוונים שלה. תפיסת ההגנה בכל מקום ובכל מרחב מורכבת מ4 מגרשים, בסדר? מגרש אחד, זה מגרש ההרתעה, עד כמה אנשים מורתעים ממני. יותם, הבן שלי, יכול להיות במחשב עד 2 בלילה, ואני אגיד לו, יותם, פעם באה שאני אתפוס לך ב2 במחשב ותקבל עונש. ובפעם השנייה והשלישית והרביעית שאני תופס אותו ולא עושה שום דבר, ההרתעה שלי נשחקת. הטפטופים האלה, שאני כבר לא יכול לשמוע את המילה הזאת, אבל טפטופים שחטפנו לכיוון סדרות ולכיוון שעוטף עזה סובל ממנה כל כך, גרמה לשחיקה בהרתעה, אין פה שאלות. הדבר השני בתפיסת ההגנה אחרי ההרתעה, זה התראה. וההתראה פה לא עבדה. לא קיבלנו התראות משום מקום, בשום מקום, לא התראות רחוקות, ולא התראות טקטיות. אני מזכיר שמהרגע שהם פרצו פנימה, הם הורידו לנו את כל מערכת הרואה יורה, הורידו לנו את אנטנות הקשר, שפגעו בוודאי בקשר הצבאי, אבל גם בקשר המשטרתי. זאת אומרת, גם ההתראה הקרובה לא תפסה. זה הדבר השני, המגרש השני. המגרש השלישי הוא המכשול הפיזי. ובדיוק כמו ששמחנו על קו בר-לב, אני מחזיר אותנו אחורה, אז שמחנו גם פה על הגדר החכמה, 90 מטר עומק, סנסורים וכו' וכו', ומגיע טרקטור עלוב ומוחק את הגדר הזאת, אז גם המכשול הפיזי הלך. והמגרש הרביעי זה כוחות ההגנה, כוחות השטח, הגדודים שפרוסים. אנחנו מבינים שזה לא נתן את המענה המספק, לא ליישובים, לא לבסיסים, ולא למרחב שבו היו צריכים להילחם עם מחבלים. ולכן, מהרגע שתפיסת ההגנה קרסה, לא הייתה ברירה למשטרת ישראל, אלא לצעוד קדימה ולייצר קו בלימה. ואנחנו ייצרנו את הקו בלימה הזאת, אחרי שמשטרת ישראל שלחה אלינו הרבה מאוד כוחות, את החטיבה הטקטית, ואת החטיבה לבט"פ, ואת מטפ"א, ואת 33, והימ"מ שהיו בשטח, ונציין פה את מצדה, שבאומץ רב הגיעו ויזמו והגיעו לזירות, ולוטר אילת. אין שאלה בכלל שמשטרת ישראל פה התגלתה במלוא עוצמתה, ניהלה פה יום שלם וניהלה, היה פה קרב מנוהל, אני זוכר בשלב מאוד מאוד מוקדם, מגיע מפקד מג"ב כבר אלינו לשטח, עושים הערכת מצב יחד עם הממ"ז, לטעמי כבר ב-10 יש כבר חלוקת גזרות של כל מפקד, יודע איזה צירים הוא לוקח, איזה יישובים הוא אחראי, מה השטח שלו, ניהלנו את זה בצורה הטובה ביותר שרק יכולנו, עם כל האי-ודאות, וזה היה יום של אי-ודאות, אין ספור שיחות, אין ספור דיווחים שרובם דיווחי שווא, אבל אתה לא יכול להתייחס אליהם ככאלה. ולכן לא הייתה ברירה, אלא להוביל את זה לאן שהובלנו. אז תראה, אתה מדבר פה על סיטואציה של לוחמה. זאת אומרת, בוא גם, אם נהיה כנים רגע, אתה מדבר פה על סיטואציות של לוחמה מטורפת, ועל אנשים שבגופם הגנו על מדינת ישראל. בשביל הרבה ישראלים, הם רואים שוטר, נכון שהם אומרים, וואלה, יש מישהו ששומר עליי, יש איזה סמל שלטון. אבל הרבה גם, המחשבה השנייה שעוברת להם בראש, זה בטח שוטר תנועה ייתן לי דוח. זאת אומרת, התדמית של משטרת ישראל, שהיא מוכה וחבוטה מכל הכיוונים, קורונה, שכבר קצת שכחנו ממנה, סדר ציבורי, פה ניידת עומדת, יש פה גם סדר ציבורי, גם הקב"טים ושמירה על יישובים
שלמים. תחתיה נמצא מג"ב, אנחנו יודעים שהוא השריר של משטרת ישראל, אתה היית מפקד מרחב דרום במג"ב, אנחנו יודעים את הפשיטות שמג"ב עושה, ומחרים נשקים בלתי חוקיים. כל זה, יש פה איזה צד אפל של הירח, הייתי אומר שהוא לא גלוי לרוב הציבור, הייתי אומר שהוא לא שומע עליו ביום-יום, ועדיין בשביל העשירי, כמו שאתה אומר, המשטרה היא גלתה במלוא עוצמתה, ואני חושב, ואמר לי שוטר בכיר שדיברתי איתו, זה ממש היה משפט חזק, שהוא אמר לי, מעכשיו כולם מבינים שמשטרת ישראל היא חלק בלתי נפרד מתפיסת הביטחון הלאומי, חלק בלתי נפרד ממערך הביטחון של מדינת ישראל, ולראשונה בהיסטוריה גם המשטרה השפיעה על תוצאות המלחמה, שעד עכשיו המשטרה הייתה בט"פ, הייתה בתל אביב, הייתה ברהט, הייתה בבאר שבע, לא הייתה בגבול, לא מול מחבלי נוח'בה. עכשיו, אתה מסתכל, אני חושב בשביל העשירי, הפעם הראשונה, אני בטוח, פעם ראשונה ב-50 שנה, שהכרזנו על מצב מלחמה, לא מבצע, מצב מלחמה. 50 שנה מהרגע. אתה במבט היסטורי רואה בוא נגיד, הגענו לרגע הזה ערוכים יותר, הגענו תפיסתית שונים? תראה, גדלנו מאז בכל התחומים. לציבור יש זיכרון קצר. אנחנו בעוד כמה חודשים מהיום שוב נהיה אותו שוטר תנועה שנותן דוח, וזה שכמה כיף לקלל אותו, ולמה הוא עומד פה ולא בציר אחר, כי שם יש יותר תאונות, ואנחנו אוהבים לקטר בעיקר, אבל המשטרה בהחלט רואה קדימה. אני אתייחס רגע לחלק הראשון של השאלה. בוא ניקח רגע את הלקחים של ועדת אגרנט. לקחים של מלחמת יום הכיפורים. אימת ההפתעה, וחטפנו את ההפתעה שמה, תקיפה רב-זירתית, ממדית, עצומה. כישלון המודיעין, אנחנו מכירים את המערכת שלא עבדה בדיוק בזמן שהיא הייתה צריכה לעבוד. אי התייחסות לסימנים מקדימים, בדיוק כמו שהיה לנו כאן. בכל מה שראינו, אז היה אימונים של בקאים ואימונים של ג'יפים ואימונים של זה, והיה מודיעין, אבל לא חיברנו לתמונה אמיתית. שבירת הקונספציה, כולנו היינו עם איזו שעננות של חמאס מורתע, והוא פניו לא למלחמה. יהירות, בוא נודה על האמת, אל מול יכולות האויב, שבאבניקים, חבורה עם אקדחים, סדר כוחות, פריסה לא מספקת של הדברים, התמוטטות של קו מוצבי ההגנה הראשונים, כמו שהיה ביום הכיפורים, ראינו את זה גם כאן, וכיבושם, גם אם רק לכמה שעות, על ידי האויב, צמצום הסד"כ הלוחם, צה"ל עבר לאורך שנים, הפך להיות צבא חכם, קטן וטקטי. תחושת איום קיומי, שבר גדול בעם אל מול ההנהגה, וראינו מה יקדים, מה קדם לשביעי לעשירי. טראומה לאומית, כל הדברים האלה שאני ציינתי, הם הלקחים של יום הכיפורים, אבל הם כולם, אחד לאחד, לקחי מלחמת חרבות ברזל, שאני מאמין שעוד יפרוקו לגורמים, כדי שבאמת נלמד מהם. בסוף, השוטר שבו היה עם אקדח ונלחם אל מול מחבל עם RPG, אותה שוטרת שעם כמה כדורים אחרונים לא ויתרה והמשיכה להילחם, זה מה שבסוף שינה את ההבדל, רוח הלחימה. וזה שמפקד המחוז הסתער בתחילת הקרב, גרם לכל המחוז הזה להיות במוד קרבי. אנחנו כולנו מבינים, אתה יודע, אומרים בשיר, אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, זה שיר חזק עכשיו בתקופה הזאת. יש שם שורה שכשאני שומע אותה כל הזמן, הלב שלי ככה באיזה דופק, כאן הוא ביתי. כאן הוא ביתי. ואני חושב שביום הזה כולנו הרגשנו בוורידים, בדופק, בלב, עמוק, כאן הוא ביתי. אני עברתי מספר גופי ביטחון לאורך שירותי, הייתי בגבעתי, בצבא, הייתי מ"מ בדרגון, במסייע צבר, והייתי במג"ב קריירה ארוכת שנים, ועברתי ועשיתי גם קורס בשירות של יחיד ולוחמה, ואחרי זה קב"טים, והייתי קצין הביטחון וסגן הקונסול של קונסוליית שיקגו בארצות הברית, ואני זוכר שכשהעובדים, והיו הרבה עובדים בקונסוליה, כשהם היו יוצאים החוצה, היית רואה את התנועה הזאת של השרשרת נכנסת פנימה עם המגן דוד לתוך החולצה. וכל פעם שהייתי רואה את זה, הייתי אומר להם, חברים, שיקגו, אתם בבניין של הקונסוליה, הבטחה ישראלית יהודית. למה? כי אתה לא מרגיש בבית. אני חייתי בארצות הברית 2 ומשהו, והיו לי הרבה מאוד חברים, וקהילה יהודית, ויש איזו מעטפת של הקונסוליה ושל משרד החוץ, אתה מרגיש זר. כן. לא משנה מה אתה עושה.
יש זרות שלא ניתן להסביר אותה במילים. ואני חושב שכשאתה מבין שכאן הוא ביתי, זה הבית, הלחימה שלך הופכת להיות אחרת לגמרי. החלק השני של השאלה שביקשת שאני אתייחס, זה המבט קדימה. כן. אז אני חושב שמשטרת ישראל הבינה עוד הרבה לפני כן משומר חומות את גודל האירוע. ואנחנו בעצם הולכים ומתעצמים וגדלים לכל אורך השנים האלה. ובטח ובטח מהשביעי לעשירי. הוקמה החטיבה הטקטית והחטיבה לבט"פ עוד לפני השביעי לעשירי. ומהשביעי לעשירי אני לוקח את מחוז דרום לדוגמה, הימ"ר המחוזי שגדל, יחידת צער שגדלה, תגבור של כוחות רבים בתוך המחוז, הקמת המשמר הלאומי, על ידי המשרד לבלם עכשיו, שמקימים עכשיו גם את הפלג הצפוני של המשמר הלאומי, את החטיבה הצפונית וגם את החטיבה הדרומית של המשמר הלאומי. משטרת ישראל מבינה שצריך להכין את עצמנו לפעם הבאה, והיא מכינה את זה. דרך אגב, ברור שהודיעו לנו לא מעט מלחמות בשכונה הזאת שאנחנו נמצאים בו. למה המדינה יוצאת למלחמה? מה הסיבה שמדינה יוצאת למלחמה? סיבה אחת, כדי שהמלחמה הבאה, אתה תגיע בנקודת פתיחה יותר טובה למלחמה הבאה. הרי ברור לכולנו שאנחנו עוד נמשיך, כנראה להילחם בחמאס, ואם זה לא יקראו לזה חמאס, דאעש, לא משנה מה השם, זה יגיע. אתה יוצא כדי להגיע עם נקודת פתיחה טובה יותר לפעם הבאה. ואני חושב שמדינת ישראל עושה את זה נכון. בסיום ספר הטאו, דיברנו קודם, אני גם מאוד מחובר לטאו, לזן, לבודהיזם, זה משהו שמאוד מאוד נוכח בחיים שלי. וזה אולי אחד הדברים שגם עזר לי לעבור את התקופה הזאת, המדיטציות למיניהם. בסוף ספר הטאו, שנכתב על ידי לאו צ'ה, השורות האחרונות שלו אומרות ככה, הטאו של השמיים זה להטיב ולא להכאיב. הטאו של החכם לעשות במקום להתלונן. ואני חושב שאם אני אפרק את שני המשפטים האלה, אז להטיב ולא להכאיב, אנחנו מבין שכל מה שקורה לנו בסוף, קורה כדי שנפיק ממנו משהו, וכדי שנלמד ממנו משהו, וכדי שזה יטיב איתנו. ואני מקווה שאנחנו כולנו נבין כמדינה בכלל, מה אנחנו כן צריכים לעשות, שאולי הדבר המרכזי זה לשמור על האחדות. אין דבר חשוב יותר מלשמור על האחדות. והמשפט השני זה לעשות במקום להתלונן. הטאו של החכם, טאו זה דרך. אז הדרך של החכם זה לעשות במקום להתלונן. אני חושב שעושה את זה משטרת ישראל בצורה יפה מאוד, ואני מאחל לכולנו שכל אחד בתוך עצמו, כמו שאמר גנדי, תהיה אתה השינוי, אז כל אחד בתוך עצמו פחות להתלונן ויותר לעשות. צו משנה תומר אלדר, תודה רבה, מצדיע לך. תודה רבה.